עיתון הארץ, ה-14 לפברואר 2000, הזמרת אופרה חזה מאושפזת ביחידה לטיפול נמרץ. ידיעות אחרונות, ה-15 לפברואר 2000, אופרה חזה נאבקת על חייה. מעריב, ה-24 לפברואר 2000, שלום לך אופרה, אמש בשעה 19:40 נדם ליבה של אופרה חזה. ידיעות אחרונות, ה-24 לפברואר 2000, אופרה חזה, סוף המאבק. 12 יום עקבה המדינה בנשימה עצורה אחר מאבקה לחיים של הזמרת הנערצת. עיתון הארץ, ה-28 לפברואר 2000, אופרה חזה מתה מסיבוכים של מחלת האיידס. אופרה, לספר את סיפור חייך מיום חתונתך ועד יום מותך, בקושי 2.5 שנים. זה סיפור אחר, מחזה אחר, זה גם שירים אחרים. את רצית לנסות ולחלוק את חייך ביחד עם בחיר ליבך באהבה ובשנאה, הרחק מן ההמון וההמולה ומן הגורל אשר רצה אחרת. וכמו מבט פרידה אחרון בתחנת רכבת אי שם המנציח בדמדומי הזיכרון רק תמונה אחת, חדה ובהירה. כך אזכור אותך תמיד, ילדה קטנה עם עיניים בוערות וחלומות נשגבים. הוא היושב לו אי שם במרומים, הוא הרופא כל חולים, הוא הנותן רוב שמחה לילדים, הוא העושה משפטים, הוא בשמיים והוא היחיד, הוא הגדול הנורא, הוא השומר עלינו מצרה. אלוה השמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזור, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו כוח עוד ועוד. שמור עלינו כמו ילדים, שמור נא ואל תעזור, תן לנו אור ושמחת נעורים, תן לנו גם לאור. תודה.